לי כסף מהסופר, יאללה, זו. ברוך, תעשה לנו סלפי. וואלה, כן, אחי, בכיף. יצא טוב. הופה, תראו את מי רואים פה. מה קורה, יוסי? בסדר, ברוך השם, מה איתך? ברוך, הוא אמר שאתה אשם. מי אמר? תוכיח. בשביל ישנתי באותו לילה. רגע, קח את החיים, בכיף, מה יש לך? מה, יוסי? נעלמת לנו, אה? אתה יודע, מאז שהתחלתי ללמוד במגדלור, הפסקתי עם השטויות מומי. החלטתי לקחת את החיים שלי ברצינות. וואלה, מה קרה לך? אתה נשמע כמו הרב של השכונה. תראה, פה זה המקום שלך, פעם היית אחד מאיתנו. כבר לא. דברים משתנים ואנשים משתנים. אני מניח שפשוט התבגרתי. האנשים לא משתנים, לפחות לא מי שבא מהשכונה הזאת. את הדקלומים האלה אתה יכול למכור לחברים החדשים שלך במגדלור. אבל לא לי, אני מכיר אותך. אבל הם מומיים בשבילך. שנינו יודעים שפה זה לא המקום בשבילנו. גם אתה יכול לצאת מכאן. תקשיב לי טוב, יוסי, אל תתנסה עליי. אני ואתה הרבה יותר דומים ממה שאתה חושב. כבר לא. שיהיה לך בהצלחה. תקשיב לי טוב, יוסי. השחצנות שלך מתחילה לעלות לי לעצבים. יש לך עכשיו שתי אפשרויות. או לחזור אלינו, או לשלם כסף בתור דמי פרישה. תעשה את הבחירה שלך, יוסי. בשבילך אני מקווה שזאת תהיה הבחירה הנכונה. שלום. שלום. מישהו בבית? יש פה מישהו? מי שם? אבא. יוסי, מה שלומך? בסדר. מה אתה עושה פה? הקדימו לנו את שבת החופשה. איך אתה אבא? ברוך השם, בסדר, אין תלונות. בדיוק הכנתי מרק. אולי שאתה רוצה לאכול משהו? הרחקתי אותו מהכניסה לבית. רק בשביל זה היה שווה להכין אותו. אז תביא שתי צלחות ונאכל. טוב, אני אשים את המזוודה בחדר ואני... בסדר. אז מה עושים החדש? איך בפנימייה? בסדר, אתה יודע, נכנסנו לחוג לנגינה. וואו, נגינה, איזה יופי. על איזה כלי אתה מנגן? גיטרה. אני וחבר שלי איתן. אנחנו... מי זה? חברים. בקיצור, אנחנו ממש משתפרים, ואנחנו אולי נקבל את הכלים בהשאלה הביתה. אז אני אוכל לנגן לך קצת. וואה, אני אשמח. איזה יופי. מי זה היה? סתם חברים שולחים בדיחות. יוסי, אתה לא נראה כזה מבודח. אתה יודע, בדיחות קרש. נו אבא, מצאת כבר עבודה? לא, יוסי, לא. אתה יודע, שום מעסיק לא רוצה לקבל אותי בגלל השכונה הזאת שאנחנו גרים בה. טוב שמי שמן טוב אבא. יפה, יפה. ממש נהיית תלמיד חכם. שב אבא, נפתח. גם מאמרי חז"ל, גם כיבוד הורים. שווה לשלוח אותך למגדלור. סוף. מה אתם רוצים?
סתם, אתה יודע, באנו לבקר אותך. אם זה לא נוח לך עכשיו, אנחנו יכולים ללכת. האמת שכן. לא כל כך מהר. יוסי, הכל בסדר שם? כן. מי זה היה? אבא שלך? מה זה עניינך? אני אגיד לך בדיוק מה זה ענייני. חייב לנו כסף, יוסי. חייב לנו 500 שקל נזקים שעשית לנו, ועוד 1,000 שקל שכר טרחה. אני לא חייב לכם כלום. ועכשיו לכו מכאן. מה? דווקא רצינו להיכנס, דבר קצת, לשבת. לא. לא. בבקשה. אבא שלי לא אמור לדעת על דברים שעשיתי. תלוי בך, יוסי. תשלם את הכסף ואבא שלך לא ידע מכלום. יוסי, מי זה בדלת? בסדר. נשים לכם את הכסף. ידעתי שאי אפשר לסמוך עליך. בואי. נו, מי זה היה? נו? טעות בכתובת. תודה על המרק אבא. היה ממש טוב. כן, יוסי. איתן, יש לך כמה דקות? חייב להתייעץ איתך. אדון עולה בבקשה. איתן! האמת שלא ממש יכול לדבר כרגע, אני אחזור אליך יותר מאוחר, ביי. איתן, אתה בא? כן, אבל אני בא. שלום אדון אורלב, נעים מאוד לראות אותך, מה שלומך? שלום דוקטור ורטמן, הלוואי ויכולתי לומר זאת. אני מבין, אני לא נפגע, זה לא כזה כיף לראות רופא. אז מה הדיאגנוזה, דוקטור? תראה, אתה בתקופה האחרונה התלוננת הרבה על מיחושים. אמת? תוצאות הגיעו. לא כאלה מעודדות. אני מקשיב. אתה בטוח רוצה שהילד החמוד יהיה כאן? כבר לא ילד, כבר גבר. דוקטור, עוד מעט בר מצווה בעזרת השם. יפה מאוד, מזל טוב. תודה. אז ככה, עשינו את כל הבדיקות שצריך. ברוך השם, עלינו על הבעיה. בזמן. אפשר עוד לטפל בה. אז מה זה דורש מאיתנו? נתך חמוד זה לא דורש כלום, זה דורש מאבא. עלינו על הבעיה. מצאנו תרופה, ברוך השם, שיכולה לעזור לך. התרופה הזאת לצערי לא זולה בכלל. עולה 10,000 שקלים. 10,000 שקלים? אין איזה סבסוד, דוקטור? זה לא בסל התרופות? אחרי כל הסבסודים זה המחיר של התרופה הזאת. אני מבין. אתה יכול לתת לי ולדוקטור ורטמן מספר דקות לבד? בטח אבא. תודה, תודה. כן, חמוד, תחכה בחוץ. תראה דוקטור, כמו שהזכרתי, עוד מעט יש לנו בר מצווה. תפילין ברוך השם קנינו לו, מהעניין הזה העסק מסודר. הכסף קיים, אבל אני חייב את הכסף הזה לערוך לו בר מצווה יפה. לכל החברים הייתה מסיבה יפה, ותאמין לי דוקטור, לילד הזה מגיע הכל. אני מאוד מבין אותך, אבל מה אתה רוצה שאני אעשה? אין איזה תרופה זולה יותר. משהו אפילו שיקח זמן, אבל ייתן לי את האפשרות לערוך בר מצווה יפה. אני לא יכול להסתכל לאיתן בעיניי אם הוא ייאלץ לוותר על הדבר הזה. והדבר הזה חשוב לו מאוד. אני מאוד מבין אותך, אבל לצערי זה הפתרון היחיד. אבל אתה צריך לקבל החלטה, אם אתה רוצה בר מצווה לאיתן או את החיים שלך. אני מבין דוקטור. אני אתן לך בבקשה מרשם. תודה.
שיהיה רפואה שלמה. תודה, דוקטור. איתן, תראה, בסדר, אבל שמעתי הכל. אין פה שאלה בכלל. החיים שלך יותר חשובים מהכל. אני מצטער, איתן. אני שמח שאתה מבין זאת. בוא, אבא. יש לנו תרופה לקנות. תודה. תראו! איזה מגדלור! שימי! ממתי אתה חוזר לשם לשבת חופשה? ממתי שהכלים שלי הגיעו לשבת והפכו אותי למרכיב לאומי. הגב שלי תפוס לגמרי. תלמד לפעם הבאה. נו, איך עברה שבת? אתה יודע, היה טוב? וטוב שהיה. שימי, גם אתה פה? כן, תמשיכו לרדת עליי. תמשיך להגיע אחרון. ונמשיך לרדת תעריפה. יום חג לאומי, טוב, אני הולך לקיוסק בתקווה שההומור הרדוד שלכם ייגמר. רוצים משהו? לא, תודה. רק קצת הומור למלא את הרדודים. ככה. נו, איך עברה שבת? בסדר, לא אירועים מיוחדים. תגיד, למה התקשרת אליי ביום חמישי? סתם, שטויות, תתחיל להתקרב. מה שטויות? לא אמרת שאתה רוצה להתייעץ איתי על משהו? כן, אבל בסוף הסתדרתי. אדם, במה כל כך היית עסוק שלא יכולת לדבר איתי? סתם, תוכניות לבמצווה, עזוב. הולך להרים לנו פה חתיכת אירוע, למה שזה תלוי בי? מה זאת אומרת? איתן, יוסי, ברוכים הבאים. מה נשמע? חזרתם מהבית, הגיע יום ראשון, איזה כיף שהגעתם. טוב, אנחנו ניגשים לארוחת צהריים בחדר האוכל, ולאחר מכן שיעור. בסדר? בבקשה. טוב, איתן. אתה בא? כמה דקות, לך, אני כבר אבוא אחר כך. מדריך. כן, איתן. יש לי איזו בקשה. בבקשה, מה אתה רוצה? רציתי להתחיל לעבוד במסגרת הפנימיה. יש לך כמה עבודות פנויות לסדר לי? עבודות במסגרת הפנימיה? בבקשה, מה מדבר אליך? אתה רוצה לעזור לגנן? אתה רוצה במטבח? לאסוף ספרים? תחזוקה? מה מדבר אליך? תגיד לי. הכל. הכל? כן, כל עבודה שיש לי זמן פנוי בשבילה. בוא איתם רגע, תגיד לי משהו. אני הייתי רוצה לשאול אותך. שב. ספר לי בשביל מה אתה צריך את כל העבודות, את כל הכסף הזה. מה אכפת לך? מה אכפת לי? אכפת לי כי אני דואג לך. ההורים שלך הפקידו אותך בידיים שלנו, כי סמכו עלינו, שאנחנו נדאג לך לכל מה שאתה צריך. הביטוי לדאגה שלנו זה לא רק באוכל, בשתייה, בשתישן טוב. זה גם שלא יעבור עליך שום דבר לא טוב. כשאתה מספר לי שאתה צריך עבודות, חשוב לי לדעת מה עובר עליך בשביל מה אתה צריך את כל הכסף הזה. טוב, כי משעמם לי בהפסקות, בסדר? איתן. בסדר, אני מוכן לסדר לך. רק קח בחשבון שכל החוגים שאתה מאוד אוהב, ובהפסקות אתה מאוד אוהב לשחק עם החברים, כבר לא תוכל להשתתף בכל הדברים האלה. זה יגזול לך את כל הזמן. ידוע לך? אתה מוכן לזה? כן. בסדר. בוא ניגש לחדר אוכל, וניפגש עם הגנן. ניגש.
איתן! מה? יש מצב טבע, חסר לנו שחקן אחד לקבוצה. לא, אני לא יכול, אני חייב לבוא. באמת מה שעשית עכשיו זה היה טקס לגידול פרחים? סתם, נסחפתי לרגע, אתה יודע. בוא, נו, התחלתי לנצח את כל המשחקים. לא, אני לא יכול, אני חייב לעבור, מצטער. היי. שלום. כבר לא רואים אותך בזמן האחרון. מה קורה? בסדר. לקחתי כמה עבודות, אין לי יותר מדי זמן פנוי. עבודות? למה אתה צריך כמה עבודות? למה זה מעניין את כולם? תגיד איתן, מה מטריד אותך? מה אתה מתעצבן משטויות? לא מתעצבן. רק מפריע לי שכולם דופים את האף לעניינים שלי. טוב, אז אני לא אשאל. תראה יוסי. מה? אני לא התכוונתי לפגוע בך. לא פגעת. תקשיב, עוד כמה דקות יש אימון בחדר תופים עם המורה למוסיקה. אתה בא? אני לא יכול לבוא, יש לי כמה עניינים לסדר. העניינים הסודיים. אלה שאתה לא יכול לדבר עליהם, אה? תראה יוסי, אתה לא צריך להתנצל. אני לא התכוונתי להתנצל. יופי, כי אין לך על מה. ובכל מקרה אני עושה רק 2 דקות לחדר אימון. אם אתה רוצה, אתה מוזמן. לא תודה, אני אוותר. זה לא שווה את זה. קדימה חבר'ה, קדימה, יש לנו אימון של 20 דקות היום, אז בואו נזדרז בבקשה. איתן, מה אתה עושה פה? סתם, כלום. יוסי אמר לי שאתה לא מתאמן איתנו היום. כלום. אז מה אתה עושה פה? סתם, באתי להסתכל על הגיטרה, התגעגעתי אליה.
טוב, טוב, אם אתה לא רוצה להגיד לי, אתה לא חייב, אבל מה שכן, אני חייב לבקש ממך לעזוב את המקום, כי אנחנו חייבים לתאמן. אוקיי? אז בוא תזדרז החוצה. נאורי, קדימה על התופים, דניאל על האורגן, לוי יצחק על האורגן. אוקיי, איתן, תזדרז החוצה בבקשה. איתן? לא אמרת שיש לך עניינים אחרים? למה אתם פה בחדר מוזיקה? לא אמרת שהאימון בחדר תופים? אני שאלתי קודם. נו באמת יוסי, אל תתחיל איתי עכשיו. אני לא מתחיל. נו איתן, כמה פעמים צריך לבקש ממך לצאת? צא בבקשה. הנה, זה כבר נגמר. ובכל מקרה, אם אתה רוצה לדעת, היינו בחדר תופים והוא היה תפוס ולכן באנו לכאן. נו איתן, אתה ילד קטן, כמה פעמים צריך לבקש ממך לצאת? צא בבקשה, צא. בסדר, הנה אני יוצא. בלי בסדר, בלי אבל. אחר כך יהיה לך מספיק זמן לדבר איתו. צא בבקשה. איתן! הגנן שלח אותי והוא קורא לך. תגיד לו שאני לא יכול כרגע. טוב, רק תדע שהוא מאוד עצבני. על מה הוא עצבני? לא יודע, הוא צועק שם שהרסת לו משהו והוא צועק שהוא יפטר אותך. אני? מה פתאום? מה הרסתי? איפה אני יודע? טוב, טוב, תגיד לו שאני בא. יש לי בדיוק עוד רבע שעה. סליחה רגע, תעצרו שנייה, סליחה, תעצרו שנייה. הלו? מה? איך? אוקיי, טוב, אני מיד מגיע. תקשיבו תלמידים, קרה לי מקרה חירום בבית ואני מיד חייב לעצור את האימון ואנחנו חייבים לסיים הרגע. אבל בקושי ניגענו 5 דקות. אני יודע, אבל אני ממש מתנצל, יש לי מקרה חירום בבית ואני חייב מיד ללכת. תורמי לסדר היום. תורי. אוקיי, אז תסדר וכל השאר יתראות, תודה רבה, להתראות. וואו, כמה כסף. אני שם את זה פה. יופי, יש לי בדיוק עוד 4 דקות עד שהם יסיימו את האימון. משהו מוזר לי, מה זה השקט הזה? מה? הם מסיימים את האימון, הם לא פה? מה זה לא יכול להיות? לא, אני לא מאמין. אני שמתי את זה פה, אני לא מאמין, לא, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות! אני לא מאמין, איפה הכי? לא, זה לא יכול להיות, נו! מה, זה לא יכול להיות? לא!
מהעדר כבשים, כבשה אחת בורחת, יוצאת החוצה. רודף אחריה. איתן, תשמע שנייה, איתן. מה? אתה בסדר? כן, אני בסדר. אני שרתי את הסיכון בעוד שיוצא ממנו. אמרתי לך, אני בסדר. טוב, תשמע, לא עכשיו יוסי. אבל אתה לא יודע מה קרה לי לפני זה. אמרתי לך לא עכשיו יוסי. טוב, תשמע 2 דקות. אז הייתי אמרתי לך לא עכשיו, די כבר, תשחרר אותי! מה קורה שם? זה בסדר. יוסי, הכל בסדר? כן. אנחנו ממשיכים בשיעור שלא יהיו הפרעות כאלה, בבקשה. בסדר. והוא נכנס איתה לשם, לבפנים, והוא רואה את דוב קטוע ידיים ורגליים. הוא אומר, רגע, איך יכול להיות? דוב קטוע ידיים ורגליים, יש לו אוכל כל יום. שאני בשר ודם, שאני הבן של הקדוש ברוך הוא, לי לא יהיה מה לאכול, אני צריך לעבוד קשה בשביל אוכל. המדריך. אני חייב שתעזור לי. ומה אני יכול לעזור? איבדתי את הכסף שלי. איזה כסף? על מה מדובר? מה, בכיס אין לך משהו כסף? לא. כמה זה? 40, 50 שקל? 6,300 שקל. 6,300 שקל? אתה בטוח? איך זה קרה? המדריך, אני חייב לדבר איתך. אני לא יכול כרגע. איתן, מה אתה עושה פה? מה עניינך? אני באמצע שיחה מאוד מאוד חשובה עם איתן, אני לא יכול כרגע. אבל המדריך! אני לא יכול כרגע, אתה תמתין שם עד שאני אסיים, אני באמצע שיחה מאוד מאוד חשובה עם איתן. כן, ספר לי איך קרה דבר כזה, איך הגיע לידך סכום כזה גדול. זה מכל העבודות שלקחתי. הכל התחיל כשאבא שלי חלה. הלכתי איתו לרופא ביחד, והתברר שאת כל הכסף שהוא חסך למסיבת בר מצווה שלי, הוא צריך לתרופות. אז החלטתי שאני אממן לעצמי בר מצווה. אז לקחתי עבודות בכל זמן פנוי שהיה לי. אנחנו נקרא הלכות מנהגי חודש אדר. תראו הלכה א', סימן קל"ח. מי שנולד בחודש אדר בשנה פשוטה, או שנולד בשנה מעוברת בחודש אדר שני, הרי הוא נעשה בר מצווה בחודש אדר שני. סליחה על ההפרעה רגע אחד. אפשר לשבת. תלמידים, קרה מקרה, לצערנו, מקרה מאוד מאוד מצער. התלמיד שלידי, איתן, הוא אסף סכום מאוד מאוד גדול עבור הבר מצווה שלו. כמו שידוע לכם, יש לו בר מצווה, אסף סכום מאוד גדול, 6,300 שקל. ולצערנו הוא איבד את זה אתמול בחדר המוזיקה. אני מאוד מאוד מבקש, בקשה אחת פשוטה מכל אחד. אם מישהו יודע משהו, אם מישהו שמע על זה, יודע איזשהו קצה חוט שיכול להוביל אותנו לפתרון, אנחנו נשמח שיבוא אליי, מוזמן לבוא אליי גם בצורה פרטית, בשביל לעדכן אותי במידע שיש לו, שנוכל לסיים את הסיפור הזה בצורה הכי נעימה והכי טובה. בסדר? אנחנו ממשיכים. הרי הוא נעשה בר מצווה
הזוי, זה פשוט הזוי. שאיתן ככה איבד את הכסף? נו באמת, אחי, תפקח את העיניים, הוא לא איבד את הכסף. אז מה? הכסף נגנב, פשוט ככה. די, נו, זה לא יכול להיות. אחי, מה לא יכול להיות? תגיד לי, איתן ידע בדיוק איפה הכסף היה אמור להימצא. יש בזה משהו, אחי. זה לא שאיתן איבד את הכסף ולא ידע איפה. הכסף פשוט היה מוחבא ונעלם. חייבת להיות גניבה. לא יודע, חנן, באמת לא יודע. כל הסימנים באמת מראים על גניבה. אבל פשוט קשה לי להאמין שילדים מסוגלים לעשות כזה דבר. תאמין אחיה, תאמין. אתה לא יודע מה אנשים יעשו בשביל כסף. אוח, אם הייתי תופס את הגנב הזה. זה ממש לא משנה עכשיו. שורה תחתונה, לאיתן אין כסף במסיבת בר מצווה. בסוף, הבר מצווה שלו תהיה רק עלייה לתורה, כמה סוכריות טופי וארוחת צהריים בחדר אוכל. חייבים לעשות משהו. אפשר להתרים את כל הילדים. כמה כבר איתן? לא הרבה, אבל משהו בתור התחלה. צודק. נתחיל בזה ונחשוב כבר על עוד כיוונים. מצוין, קדימה. יאללה, קדימה. היי, איתן. מה נשמע? בסדר. תראה, איתן. שמתי לב שהיחסים שלנו קצת מתוחים בזמן האחרון ורציתי לבקש סליחה. על מה? לא יודע. פשוט נראה שאתה כועס על משהו ואני לא ממש יודע על מה. תראה, יוסי. זה לא קשור אליך, יוסי. אני מתוח בזמן האחרון, עוברים עליי דברים, ואני מפיל הכל עליך. זה לא בסדר, אני מצטער. בגלל הגניבה? בין היתר. מה חוץ מזה? סתם, בעיות בבית, עזוב. טוב, אז אתה מדוכא, אה? אני לא מדוכא, אני פשוט מאוכזב שיש כאלה ילדים אצלנו. ילדים? איזה ילדים? ילדים שמסוגלים לגנוב בלי למצמץ אפילו. אם אתה שואל אותי, צריך להעיף אותם מפה. אולי זאת לא הייתה גניבה בכלל. תגיד יוסי, אתה חושב שאני מפגר? ברור שזאת הייתה גניבה. טוב, אם אתה כל כך בטוח, אז כבר יש לי משהו לספר לך. אני בקושי מצליח להתמודד עם הבעיות של עצמי. לא נראה לי שאני אוכל לשמוע גם את הבעיות שלך. אני יודע, אבל זה קשור לנושא... מה? מה קשור לנושא? כסף? גם לך יש בעיות עם כסף? אז בוא תספר לי בדיוק מה קרה! לקחו לך 8 שקל, הלכתי, מצאת מטבע של 10 אגורות, די כבר, אין לי ראש לדברים האלה עכשיו! בדיוק, זה קשור קשור למה? למה? אתה לא מבין, אומרים לך אין ראש לזה, אז אין ראש לזה! די כבר, אתה כל הזמן עושה לספר לי הצעות של עצמך! אתה איבן? אתה לא רואה מה אני עובר? תסתכל מסביב, תראה מה עוד קורה סביבך! אתה לא לבד בעולם, די כבר, לך ממני! לא יכול לשמוע אותך! מה אתה עושה פה? כלום? מה יש מסי? תשמע, אנחנו עוברים עכשיו בין כל החדרים כדי לאסוף מה זה, בכית? לא, זה בצל וגרם לי לדמוע. אבל אין פה בצל. לא, מהמטבח, העדים. טוב, תשמע, אנחנו עוברים בין כל החדרים כדי לאסוף כסף לאיתן. אתה רוצה לתרום משהו? כן, בטח. וואו, איזה תרומה. לא ידעתי שאתה כזה עשיר, יוסי. אני לא עשיר. אני ואיתן חברים, וחברים עוזרים לאחד השני.
הלוואי וכולם היו לומדים ממך מה זאת חברות אמיתית. כל הכבוד, יוסי. די, אני כבר לא יכול עם זה, אני לא מצליח להתמודד. אתה רואה? זה לא הגיוני, כל המצלמות עובדות חוץ מהמצלמה בחדר מוזיקה. נראה לך שזאת הייתה חבלה מכוונת? לא, חבלה מכוונת זה לא הגיוני. הרי הגניבה לא הייתה מתוכננת. גם מי שלקח את הכסף, הוא לא ידע שהכסף אמור להיות שם. אז ככה שלא היה לו שום סיבה לחבל במצלמה. נכון, בדיוק. חבלה במצלמה גם לא הייתה עוזרת לאחר מעשה. הרי המצלמה מצלמת, כבר שולחת את הנתונים למרכז הבקרה, וזהו. כמו שאנחנו רואים גם, המצלמה התקלקלה עוד הרבה קודם. אז מה עושים? טוב, תיגש אתה למטלות שלך, תנסה להתרכז בשיעורים כמה שניתן, ואני אנסה לבחון כיוונים נוספים. טוב, תודה המדריך. מה איתן עשה פה? איתן, עברנו על צילומי אבטחה מחדר המוזיקה. ניסינו לחפש. מצאתם משהו? לא. באופן מוזר, כל המצלמות עובדות חוץ מהמצלמה בחדר מוזיקה. נראה שהתקלקלה בזמן האחרון. ממש מוזר. מה רצית, יוסי? לעבור חדר. לעבור חדר? אתה ואיתן חברים ממש טובים. כן, אבל רק בזמן האחרון אנחנו לא כל כך מסתדרים. ואני רוצה לעבור חדר. זה קצת בעייתי עכשיו. אני עסוק מעל הראש בטיפול בנושא של איתן. גם ככה כל החדרים בתפוסה מלאה. תנסו להסתדר ביניכם עכשיו. זו תקופה שאיתן צריך כל תמיכה אפשרית. אני מנסה, ואני מרגיש שכל הזמן הוא מרחיק אותי ומרחיק אותי. וזה לא אפשרי. אז כן, זה מצער מאוד. זה המצב שהוא עובר עכשיו. צריכים לנסות יותר לדון אותו לכף זכות. אני משתדל מאוד. הלו. כן, מה נשמע? איתן, מה שלומך חמוד? ברוך השם אבא, מה שלומך? ברוך השם, יום יום, השתבח שמו. איך אתה מרגיש? התחלת כבר לקחת את התרופה? בוודאי, כבר תקופה, ויש שיפור גדול גדול. יופי אבא, אני ממש שמח לשמוע. איתן, תקשיב בבקשה, אני ממש לא מרגיש בנוח לגבי האירוע שלך. חשבתי, אולי אני לוקח הלוואה ונטפל בכל הנושא, מה אתה אומר? מה פתאום? אתה לא צריך על הראש שלך חובות שלא יהיה לך מאיפה לשלם. חוץ מזה שכבר השגתי סכום יפה. השגת? מאיפה? עבדתי תקופה ארוכה בהמון עבודות כאן בפנימיה, והצלחתי לחסוך 6,300 שקל. איזה יופי, כל הכבוד. אני רק מקווה שזה לא על חשבון הלימודים, איתן? לא, לא. הכל על חשבון הזמן החופשי. רק שצצה בעיה קטנה. איבדתי את הכסף. מה? סביר להניח שיותר נגנב מאשר עבד. אוי ואבוי, אוי ואבוי. סיפרת לי מישהו? מישהו מטפל בזה? כן. המדריך מחפש דרכים למצוא את הכסף. ובינתיים אין ממש תוצאות. ולרב גרוסמן, סיפרת? מה? לרב גרוסמן? מה פתאום? למה לא?
נראה לך שיש לו זמן להתעסק עם דברים כאלה? בשביל זה הוא נתן לנו רבנים ומדריכים. אני לא חושב שאתה מבין בדיוק מי זה הרב גרוסמן. אני מאוד מבקש שתיגש לרב, הוא יעזור לך. אבל אבא, ממש לא נעים לי. איתן, תקשיב, אתה עוד מעט בר מצווה, אבל אני בכל זאת אבא שלך, ואני מאוד דואג לך. אני רוצה בבקשה שתיגש לרב גרוסמן, והוא יעזור לך. עכשיו? כן, עכשיו. אתה תעשה את זה? עכשיו יום שישי. אני לא אפריע לרב בערב שבת. אני אגש אליו במוצאי שבת בעזרת השם. יופי. תעדכן אותי. ברור אבא. להתראות. תרגיש טוב. תודה מותק, בהצלחה. שיהיה לך שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום מותק. הלו, מה שלומך? מה נשמע? כן, אני שומע, כן, אני שומע. כן. טוב, תראה, אני מבין אותך, אני מבין שאתה במצב קשה, ואני אדבר מנהלת חשבונות שמה עם המנכ"ל שיוסיפו לך במשכורת לאור המצב המשפחתי שלך, ובאמת אתה מסור בלב ונפש, מגיע לך. אני אטפל בזה, ואני אשאיר פה פתק למנכ"ל בנושא שלך, כן, מעוז, אין בעד מה, רק חזק ואמץ והשם יעזור בעזרת השם, שתוכל לפרנס את המשפחה מתוך בריאות ונחת. כל טוב. כן, בבקשה להיכנס, כן. או, יוסילה, ברוכים הבאים. ברוך הבא. מה שלומך מותק? ברוך השם. ניתן לך ברכה והצלחה, שנראה ממך הרבה נחת. שב. כן, מה רצית? רציתי לדבר עם הרב על משהו. כן. אני אגיד לך רגע, לפני שאתה רוצה לדבר איתי, אני אשמע אותך הכל, אבל עכשיו זה מוצאי שבת, ויש מנהג אצל החסידים שמספרים סיפור של הבעל שם טוב במוצאי שבת, ואז יהיה לך סגולה, הכל יהיה לך בסדר. שמע סיפור מעניין. הבעל שם טוב הקדוש חיתן את אחד הנכדים שלו, ואז הוא נסע בעגלה עם הפמליה שלו, חבריה קדישה, לחתונה. בדרך עבר איזה יהודי פשוט, אבל שם טוב עוצר את היהודי הזה, אומר לו משהו באוזן וממשיך לנסוע. החבריה קדישה ידעו שכל דבר שהבעל שם טוב עושה יש לזה משמעות, והם באו אליו, אמרו לו, תשמע, אנחנו ראינו שהרבי הקדוש דיבר איתך, אנחנו מבינים שאתה אחד מצדיקים הנסתרים, תגלה לנו מי אתה, תן לנו ברכה. אני אספר לכם. יש לי חבר, שכן, מולי, שאנחנו ידידים בלב ובנפש. פעם אחת, לא מזמן, הוא חזר, וכולנו שמחנו לראות אותו חוזר בריא, שלם, חברים. נכנסתי לבית שלו להגיד לו מזל טוב שחזרת, ברוכים הבאים, לשתות איתו לחיים. ולרגע הוא יצא לחדר השני ואני רציתי לעשן. אז אמרתי, אני אגש שם לארון לקחת גפרור, לעשן. אני פותח את הארון במטבח,
אני רואה כזה סכום של כסף. נבהלתי. אמרתי לעצמי, איזה חוסר אחריות של החבר שלי. סכום כזה כסף מחזיקים פה במטבח, בארון, במקום לשים אותו בכספת. מה, אין לו אחריות? אני אלמד אותו דרך ארץ. לקחתי את הכסף, החבאתי, אמרתי, עכשיו הוא יבוא, יצא לו הנשמה, הוא ילמד פעם הבאה לשים את זה בכספת. ויצאתי. אחרי כמה דקות, השכן שלי ניגש לארון, הוא רואה הכסף איננו. התחיל לצעוק, הצילו, איפה הכסף? מה קרה פה? התחיל בלגן בבית, ואשתו וילדים, ומתחילים לחפש, אולי זה נפל פה, אולי שמה, אולי פה, בינתיים הוא התעלף. מרוב עקבת נפש שלקח ללב, כי בשביל זה הוא עבד בשביל הכסף הרבה זמן. התעלף והתחילו להביע הצלה, להציל אותו, להעיר אותו. נהיה בלגן ושכנים ובאים, ואני נכנס ואני רואה ואני הבנתי מה קורה, אבל אותו רגע לא רציתי להגיד שאני לקחתי, למה כולם יגידו לי, מה, כמעט הרגת אותו, כך עושים? אמרתי, עוד מעט תירגע, אני אגיד לו. בינתיים זה קיבל תנופה, שכנים, חברים, משה הלכו לו, גנבו לו את הכסף, גנבו לו את הכסף, גנבו לו, לקחו לו. ואז לא ידעתי איך אני אעשה. אם עכשיו אני אבוא ואני אגיד שאני לקחתי, יגידו, אתה הגנב. התארגנתי, עכשיו שנסעתי ללכת מהעיר שלי, לברוח מהעיר וללכת למקום החדש, פתאום בצד השני עבר הבעל שם טוב. הסתכל עליי, עצר אותי, אמר לי באוזן, תשמע, שמע ממני, תחזור הביתה, תחזיר את הכסף לחבר שלך, תחזיר את הכסף לשכן שלך, והשם יעזור, הכל יסתדר, אל תפחד. ואם אתה מפחד שיגידו עליך שאתה גנב, אני אבל שם טוב יבוא יעיד עליך שאתה אדם ישר ואתה לא גנב. וכך אני חזרתי לבית, זה מה שהוא אמר לי באוזן. אני לא מבין, איך הרב ידע? מה? מה איך ידעתי? זה כמעט כמו הסיפור שלי, רק שאני פשוט לא ידעתי איך להחזיר את הכסף, לא ידעתי למי הוא שייך. אני רציתי להחזיר אותו מהרגע הראשון. הרב, אתה חייב להאמין לי. מה היה הסיפור? אני לא יודע. מה הסיפור? תספר לי את הסיפור שלך. נכנסנו לאימון בחדר מוזיקה, ואיתן לא רצה לי לנגן. כן. למרות שגם הוא בחור. כן. ואז היה התור שלי לבדע. והחלטתי לסדר שם את המקום, ומתחת לשידה אני פתאום ראיתי מעטפה. אני לא מאמין. מדברים על הכסף שלי. זה הגנב. הכל נשמע לי ממש מוכר. הרמתי אותה, פתחתי, פתאום אני רואה הרבה מאוד כסף. כן. לא, זה לא יכול להיות. הוא בחיים לא יעשה לי דבר כזה. אני חייב לבדוק. לא ידעתי מה לעשות, הסתכלתי שאין הכל מסביבי. הכנסתי את המעטפה לכיס ויצאתי. לא. יוסי, זה לא יכול להיות. לא, זה לא אמיתי. אני מדמיין? אני לא מדמיין. למה, השם? למה דווקא הוא? למה מכולם זה חייב להיות החבר הכי טוב שלי?